הבנים שירתו. הקורס הארוך ביותר בצה"ל. 3 שנים של מאמץ, לחץ ואתגרים בלתי פוסקים. סיכוי התחלתי של פחות מ-10% לסיים. גבירותיי ורבותיי, בוגרי 161. ביום שלישי חשפנו להם דרגות קצונה, ובעוד מספר דקות נענות להם כנפיים. 3 שנים הם חלמו על הרגע הזה, לצעוד לפניכם ולשמוע את העידוד שאני לא שומע מספיק חזק. מגיע להם! ניסח, טוב! המסדר יחטיף את נשקו. אחרי, שף! וזה עוד לפני שהתחלנו רשמית בטקס. לשטח הטקס. טקס ענידת כנפיים לבוגרי קורס חובשים ארוך ומוכן. בבקשה. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. המסדר יעבור לדור. מסדר, טוב. המסדר יחטיף את נשתו. אחתם, שק. מחלקת דגלי יחידות, חוף מקום. אחרונה לעלות לשטח הטקס, חוליית הדגלנים. פרחי טייס הנושאים את דגלי יחידות חיל האוויר. קהל נכבד, מיד לאחר כניסת הדגלנים יונף דגל המדינה. בזמן הנפת הדגל אנחנו נבקש לעמוד קצינים ונגדים שנמצאים כאן, חובשים, כובעים ומצדיעים. חוליית הדגלנים, פרחי טייס, נושאים את דגלי יחידות חיל האוויר. המסדר יציג את נשקו. הצג, שק. המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. המסדר יעבור לדור. מסדר, דור. מסדר יחטיף את... תודה, אפשר לשבת.